טוב, ואם לאור קינן, בוקר טוב. בוקר טוב. ואת אחרי לילה ארוך, למה עשית בלילה כל הדיונים האלה בכנסת, עד השעות הקטנות ועד המאוחרות, ואי אפשר לפניהן? כיוון שזה חוק שהוא מאוד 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 שנוי במחלוקת. חוק העמותות. חוק העמותות, אז הרבה מאוד ח"כים מבקשים לדבר ולהביע את דעתם, ולכן זה נמשך. אולי נסביר קודם מה זה חוק העמותות, מי שלא יודע. זה חוק שמחייב עמותות, ארגונים חברתיים, וולונטריים, להודיע למשל בישיבת, בפתח ישיבת כל ועדה שהם משתתפים בה מוועדות הכנסת, לשם דוגמה, מי הגופים שתורמים להם, סליחה, מי המדינות שתורמות להם, שהן מכונות בחוק ישויות זרות, מדינות ידידותיות, כן? זה לא חלילה מדינות... ארצות הברית למשל? ארצות הברית, צרפת, אנגליה, חוק שיימינג. אנחנו נטרטר אתכם, אנחנו נאלץ אתכם בפתח כל ישיבה לעשות לכם חקירה שתספרו לנו מי תורם לכם, הרי אין בזה כל רע, כן? במיוחד אין בזה כל רע כשאנחנו מסתכלים על הפוליטיקאים הבכירים ביותר שלנו, כמו ראש הממשלה בנימין נתניהו, כמו שרת המשפטים איילת שקד, שעיקר התרומות שלהם לפריימריז שלהם ניתנים בידי אילי הון זרים עם הרבה מאוד אינטרסים, תרומות הרבה יותר גדולות משהארגונים האלה מקבלים. לכן יש צביעות מאוד מאוד רבה בחוק הזה, והוא מחוקק רק מסיבה אחת. כי הם יכולים. פשוט מאוד, יש להם רוב קואליציוני לחוקים מזויים. ולכן הם מחוקקים חוקים מזויים שבסופו של דבר נופלים רק על מה שמוגדר בפיהם, ניתז מפיהם כקללה, עמותות השמאל. מדובר בעמותות באמת חברתיות שעוסקות בהרבה דברים טובים, וזה חוק עלוב ונקלה. במיוחד חוק צבוע. תראו בכמה בעלי הון תלוי ראש הממשלה בנימין נתניהו, אלה שאנחנו יודעים לפחות, והנה הוא נותן את ידו. והחוק הזה עבר? עבר, לצערי. עבר ברוב, לא רוב היסטרי, אבל... 57, והיה דיבייט, נכון, כן, בעד. לעומת 48. טוב, אז זה כרגע החוק שהוא חוקק בעבר, ונראה באמת איך הוא ייושם בשטח. אבל הסיבה שבגללה הזמנו אותך לפה עוד קודם, זה אתמול צו הביניים, אתמול בג"ץ מוציא צו ביניים לשכר הבכירים, לחוק שמבקש להגביל את שכר הבכירים ל2.5 מיליון שקלים בשנה. נכון, או... כן. הם יכולים גם להרוויח יותר. אבל לשמור על יחס. אבל אז הם יצטרכו גם לשלם יותר לעובדים העניים ביותר, כך שהשכר שלהם לא יעלה על פי 35 מהשכר הנמוך ביותר, כולל של עובד ועובדת הקבלן. ואני חייבת להגיד לכם שזה הדבר שהכי מטריף אותם. ההשוואה שלהם לפשוטי העם, מה פתאום לעשות איזשהו יחס בין השכר של אותם אנשים פשוטים לבינם אצילים ושועים. אז מה הייתה, אני מבין שבגץ מנע את החוק הזה בינתיים. בגץ לא מנע את החוק. קודם כל, לא משנה מה, אני תמיד מכבדת את החלטות בית המשפט, גם כשהן לרוחי, גם כשהן לא לרוחי, וכאן באמת אין בה, אז החלטה מאוד מאוד לא דרמטית, קראתי אותה בעיון יחד עם יועצים משפטיים, ההחלטה הזאת סך הכל קובעת שהם יוכלו ליהנות מזכויות העבר שלהם. כלומר, מה שנצבר להם עד היום, יגיע להם גם אחר כך. זכויות על הפנסיה ו... כן, כל מה שהם צברו, כל מה שהופרש מהמשכורות הכבירות שלהם. עכשיו, מה הקאץ' פה? שממילא זה מה שהתכוונו מלכתחילה. אף אחד לא טען לרגע שמישהו לוקח להם רטרואקטיבית את הכסף. אין דבר כזה בחוק. כשמחוקקים חוקים, הם לא חלים רטרואקטיבית. הם חלים רק מרגע התחולה שלהם. רגע התחולה של החוק הזה יהיה באוקטובר השנה. השופט קבע שעד 45 יום הם יוכלו למשוך את הכסף. זה ממילא מגיע לאוקטובר השנה. ואתם יודעים מה הכי מרגיז? הם יודעים שהעתירה הזאת לבית משפט הסתמית ואין בה ממש. הם יודעים שהחוק לא חל עליהם רטרואקטיבית. הם יודעים שהם יכולים לקחת את החסכונות הצבורים שלהם עד עכשיו. אתם יודעים למה הם עושים את זה? והם לא עושים את זה רק כלפי בית המשפט. כלפי הרגולטורים, וכלפי השרים, וכלפי הח"כים, והם עובדים מול התקשורת בזריעת ספינים שקריים. הם פשוט רוצים להגיע למצב שבו תהיה דלגיטימציה לחוק, הוא יחזור לוועדת הכספים בשביל איזשהו תיקון קוסמטי כאילו בהוראת בגץ למה שמובן מאליו וממילא קיים בחוק, ואז שוב בעזרת כל הלחצים שלהם וסוללות עורכי הדין והלוביסטים והכסף שלנו שהם משתמשים בו, הם יצליחו אולי להביא לביטול החוק ולהמשיך לשלשל לכיסם
את השכר הפרוע, החזירי והשגוי הזה גם מבחינה כלכלית. ליאור, אתמול השופט אמר בהחלטתו שבמצב הקיים העובדים לא יודעים איך לחלקל את צעדיהם נכון לעכשיו, ואת הסברתי שבעצם היום אמור היה להיות המועד האחרון להתפטרות אם רוצים ליהנות. נכון, השופט דנציגר גם באמת ציין את זה בהחלטה שלו, שעד היום זה המועד שבו רוב המנהלים שמתלבטים אם לפרוע כדי לא להסתכן באיבוד הזכויות שלהם בגלל החוק, חבילות הפרישה שלהם. עוד שעפים מה שגם חברת הכנסת יחימוביץ' אומרת, בכל מקרה הם לא היו נפגעים. אז פה בדיוק השאלה, כי הרי זה עניין של פרשנות, יש חוק, יש את לשון החוק, ועכשיו השאלה איך אתה מפרש אותו. והעתירה של איגוד הבנקים שצו הביניים ניתן במסגרתה, למעשה גם תוקפת את העניין הזה של חבילות הפרישה, אם החוק אמור לחול עליהם כן או לא, ואם לא, אז איך מבהירים את זה באופן חד משמעי שלא משתמע לשני פנים. אגב, זה יכול היה לבוא בצורה של התקנת תקנות, מה שלא נעשה בינתיים, ואין גם רצון כל כך לעשות. זה גם יכול היה לבוא באיזושהי חוות דעת מצד היועץ המשפטי לממשלה, אבל המשנה ליועץ המשפטי אבי ליכט ישב, בדק את האפשרות להוציא איזשהם הוראות מעבר, איזושהי הבהרה, ובסופו של דבר כתב איזושהי חוות דעת שמסבירה למה קשה במקרה הזה לעשות את זה, אבל כן מתווה איזשהו הלך רוח שאומר שהחוק לא אמור לחול רטרואקטיבית. ובאמת עד היום רוב מי שהתלבט עם לפרוש היה צריך לתת את ההודעה המוקדמת שלו 3 חודשים לפני כניסת החוק לתוקף. אחרת הוא מסתכן בזה שבמידה ויקרה שהחוק כן יוכל גם על חבילות הפרישה, כלומר על הזכויות שהם צברו במשך שנים בבנקים, אז הוא בעצם יכול לאבד סכומים מאוד גדולים של כסף. ולכן הייתה בהלה והלחץ מאוד גדול, ואנחנו שומעים גם את המפקחת על הבנקים מתריעה מפני פרישה. זה לא הייתה ללכת אחורה לכל החסכונות או הקרנות? אז נראה לי שזה ברור פחות או יותר לכולם שלא לכך התכוון המשורר, ושאף אחד לא באמת רצה שהחוק הזה יפגע בזכויות הפנסיוניות. לכולם ברור למה זה יכול לגרום, אבל בסופו של דבר, אם מסתכלים על מילות החוק, הם מדברים על התגמול של העובד במהלך שנה, 2.5 מיליון שקלים בשנה, ואין שם משהו שמבהיר באופן חד משמעי מעבר לכל ספק שזה לא חל גם על ההיבט הזה, גם על הזכויות האלה. ולכן עכשיו את זה יצטרכו באמת להבהיר, כאשר גם אנחנו דיווחנו את מול שבתגובה של המדינה לבגץ במסגרת הבקשה הזאת לצו הביניים, המדינה גם אומרת, אנחנו מתכוונים להראות לבגץ איך אפשר לעשות הליך פרשני של החוק שבעצם באמצעותו להסתכל עליו רק ככזה שצופה פני עתיד ולא ככזה שחל בדיעבד. כך שהמדינה מן הסתם מאוד הייתה רוצה להימנע כאן מחזרה להליך חקיקה, מלפתוח את החוק הזה, ללכת לתיקונים ולהסתבך עם כל העניין הזה, או לחילופין ללכת להליך ארוך של התקנת תקנות שמבהירות בדיוק מה החוק אומר, אלא המדינה מקווה שבגץ יקבל בסופו של דבר באמת את הפרשנות שאומרת לא התכוונו להכיל את זה בדיעבד, אין צורך לחשוש מהעניין הזה. אבל באמת העתירה לא מתרכזת רק בזה, היא גם תוקפת את העניין של פי 35, שזה סוגיה נוספת. בסופו של דבר הדבר החשוב שרוצים להשיג זה רק להגביל את שכר הבכירים, נכון? אלא בעיקר לצמצם את הפערים, אלא של העובדים שמרוויחים הרבה פחות יוכלו להרוויח יותר ולצמצם את הפערים. האם בסוף התהליך זה מה שיושג? כי אנחנו רוצים הרי בסופו של דבר להגן על העובדים שמרוויחים הרבה פחות, ואני יודע, בעיניי שכר הבכירים, אוקיי, אז הם ירוויחו פחות מהשכר האסטרונומי שמרוויחו עד עכשיו, אבל העניין הוא לצמצם את הפערים. כן, אבל גם בגופים ציבוריים שנסחרים בבורסה והחסכונות שלנו מושקעים בהם, אתה משלם את השכר הזה. ציבור החוסכים והפנסיונרים משלם את השכר הזה. יש בזה משהו מאוד מאוד מעוות, שאנשים ירוויחו 8 מיליון שקלים בשנה על חשבוננו, ממש אין לנו אחרות לתאר את זה. זה לא כסף שמישהו מוציא מהכיס הפרטי שלו ונותן להם, זה אנחנו משלמים להם. והרבה פעמים בשל ביצועים כושלים, אנחנו רואים עכשיו בסיפור דנקנר את הכשל הנורא של יותר מחצי מיליארד שקלים על קרנות המזבח שניתנו לו סתם כי היו לו יחסים טובים עם ראשי הבנקים, ואנחנו רואים שגם הניהול שלהם לא משהו. ואני חייבת להגיד לכם משהו על זה, אין חקיקה, ואני חוקקתי הרבה חוקים בכנסת והשתתפתי בחקיקת חוקים ממשלתיים, אין חוק שכתוב בו רטרואקטיבית או לא רטרואקטיבית, מהטעם הפשוט שחוקים לא יכולים על פי חוק להחקק רטרואקטיבית. אז זאת אומרת שכל ההליך הזה מיותר? לא רק שמיותר, אלא יש כאן משהו נורא מקומם, מדובר בכמה עשרות אנשים סך הכל שמרוויחים את השכר האסטרונומי הזה, הם מרעישים את המערכת,
מתבכיינים, מתלוננים, מזהירים מגל הזיוות. מזהירים מגל הזיוות, שגם על זה יש לי מה להגיד. מנענעים את המערכת, מוציאים מהפקחת על הבנקים חד ובר מכתב מחפיר שהולך עם הנרטיב שלהם, שהם לא יוכלו להשיג אותו מטובי המומחים בשכר, הם מקבלים אותו מהרגולטורית שאחראית לדאוג לנו ולא להם, והשופט גם אומר, הוא קורא את המכתב של הרגולטורית, הוא אומר, אומרת המפקחת על הבנקים חד ובר, שאוי ואבוי, הם יכולים לברוח. אז א', אם הם רוצים, בואו נרד לשורה התחתונה, הם רוצים ללכת שילכו, הם לא מאיימים על אף אחד, באמת. מדובר באנשים לא נורא מוכשרים, מרוויחים הון תועפות, ילכו, יעברו את המערכת, יבוא במקומם דור ביניים, לא פחות מוכשר מהם, קצת יותר צנוע ומחובר למציאות הישראלית מהם, וישחררו אותנו מעולם. והרעש שהמערכת חובה מהם עכשיו הוא כל כך מקומם, כי אני רואה לפעמים חקיקה שפוגעת במיליון איש בבת אחת, להם אין את עורכי הדין העיקרים האלה שממומנים שוב בכסף שלנו, וכאן שוב אנחנו מגיעים לאי שוויון שהוא נוראי. חברת הכנסת יחימוביץ', תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ליאור קינן, תודה רבה גם לך.